איך הוא קופץ? זה מי איך קוראים לו? זוזו מפרור. לא, אבל זה בלי זנב, זה לא זוזו מפרור. איפה הם ירונים? תראו איפה הוא. ירונים, הוא מסתכל עליי. איתמר זה זוזו מפרור? זה זוזו מפרור, יש לה ציפי. מאיזה ספר זה? מה? זוזו מפרור. זה עקום, זה מנחה בטלוויזיה. רואה, תיזהרי שלא תעופי. בואי. מיד. מי רוצה לקרוא? מי רוצה לקרוא?